ברוכים הבאים לפרק המבוא בסדרה של סרטונים שיכניסו אתכם לעולם של התדרים הסקלריים מבית דוקטור רייף. עולם של ריפוי, איזון ושינוי. קודם כל, מה זה בכלל תדר? אני מאמינה שהרבה אנשים כבר יודעים מה זה תדרים, כי זה מושג שקיים אצלנו כבר הרבה מאוד שנים. אבל אני אסביר בכמה משפטים קצרים מה זה בכלל תדר. תדר זה בעצם רטט. לכל דבר בעולם יש תדר משלו. לגוף שלי יש תדר, בתוך הגוף לכל איבר יש תדר, לכל תא יש תדר, לשולחן יש תדר, לקיר יש תדר, לקורסה יש תדר. כל דבר רוטט ברטט מסוים, ברטט משלו. אם אנחנו רוצים לגרום איזשהו שינוי לחפץ מסוים, לאיבר מסוים, לגוף מסוים, אנחנו צריכים להפגיש אותו עם אותו תדר. וכשהם נפגשים ביחד, קורה איזשהו שינוי. אם למשל, אני אקח כוס זכוכית, ואני אשמיע לה צליל או תדר, או גל קול של זכוכית. במשך זמן מה, הזכוכית תתפוצץ. קורה שם איזשהו רטט שמפוצץ אותה. אותו דבר, כשאנחנו מדברים על ריפוי של מחלות, של בעיות פיזיות ורגשיות. כשאנחנו לוקחים למשל בעיות עיכול ומשמיעים להם את התדרים שמתאימים לבעיות עיכול, את אותם תדרים, מתחולל שם איזשהו שינוי. יש כל מיני סוגים של תדרים. יש תדרי ביורזוננס, תדרי מטאתרפיה, תדרים סקלריים, תדרים חשמליים, תדרים אלקטרומגנטיים, גלי רדיו. יש הרבה מאוד סוגים של תדרים. העולם שלנו פועל על תדרים. אנחנו בפרויקט הזה נתמקד בתדרים סקלריים. בשאלה הבאה אני אסביר מה זה תדר סקלרי. תדר סקלרי הוא שדה של אנרגיה טבעית שפועל ברמה התאית. בניגוד לתדרים אחרים שפועלים בגלים שמתפשטים, כמו גלי רדיו, גלים אלקטרומגנטיים, התדר הסקלרי הוא שדה יציב, ולכן הוא גם חודר עמוק לתוך התאים, ומחולל איזון, שינוי וריפוי ברמה ההכרתית וברמה הפיזיולוגית. התדרים הסקלריים מאזנים את מערכת העצבים. הם תומכים בתהליכי ריפוי פיזי ורגשי. הם מגבירים את זרימת הדם והחמצן לתאים. הם מפחיתים מתח וחרדה, והם מעודדים את חידוש התאים ותיקון ה-DNA שהשתבש. וכל זה בצורה טבעית. הפרק הזה הוא הראשון בסדרה של מאות פרקים שעוד יעלו בהמשך על כל מחלה ומחלה, איך אנחנו נטפל בה בעזרת התדרים הסקלריים. אז לאילו בעיות התדרים הסקלריים יכולים לעזור? זה מתחלק לשניים. יש את הבעיות הרגשיות ויש את הבעיות הפיזיות. הבעיות הרגשיות, לדוגמה כמו דיכאון, חרדות וסטרס ומתח, מחשבות טורדניות, כפייתיות, חוסר ביטחון עצמי, חוסר ערך עצמי. יש גם את המחלות נפש כמו מניה דיפרסיה, סכיזופרניה והפרעת אישיות גבולית. במישור הפיזי יש את הבעיות הפיזיות ששם אנחנו גם מחלקים את זה לשניים. יש את המחלות האקוטיות ויש את המחלות הכרוניות. מה ההבדל ביניהן? מחלה אקוטית זו מחלה שמגיעה כאן ועכשיו שהגוף מרגיש שפלש אליו איזשהו פולש זר, כמו חיידקים, וירוסים, דלקות. מדובר על נגיד על דלקת גרון או על שפעת שהגוף כאן ועכשיו מנסה להיפטר מהגורם שפלש אליו ומנקה את עצמו. מה קורה לנו במחלה אקוטית? מחלה זה לא מחלה, זה בעצם החלמה. שהגוף מרגיש בדלקת מסוימת, למשל דלקת גרון, הוא יודע שבשביל לחסל את הדלקת הוא מעלה את החום של הגוף מעל 38 מעלות, כי חיידקים לא יכולים לשרוד מעל החום הזה, וככה הוא מחסל אותם. מה אנחנו עושים כשעולה לנו החום? אנחנו לוקחים אקמול או נורופן או כל משכך כאבים ומוריד חום, ומורידים את החום של הגוף. מה קרה עכשיו? החום ירד, הכאבים גם חלפו, אבל הדלקת והחיידקים ממשיכים לחגוג. ואז מה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים אנטיביוטיקה שתהרוג אותם. האנטיביוטיקה היא בעצם משהו מלאכותי, חיצוני, פולשני, שנכנס לתוך הגוף לחסל את החיידקים, את הדלקת. אבל האנטיביוטיקה לא מבחינה בין חיידקים טובים לחיידקים לא טובים. היא מחסלת את כולם בלי הבחנה. ואז מה שקורה, מערכת החיסון שלנו נחלשת. כל פלורת המעיים, כל החיידקים הטובים שנמצאים במעיים, שעוזרים לנו לחיות ולשרוד, גם מושמדת. ואז אנחנו מתחילים לסבול מכאבי בטן, מבעיות עיכול, חוטפים עוד ועוד וירוסים, בכלל אנחנו מאוד מאוד נחלשים. בעצם הפרענו לגוף לעשות את תהליכי ההחלמה שלו והריפוי שלו בעצמו, לבד. הוא יודע לרפא את עצמו. כל גוף יש לו את היכולת לרפא את עצמו. בואו ניקח לדוגמה בן אדם ששובר את היד.
מה אנחנו עושים? אנחנו הולכים לאורתופד ששם גבס. האם הגבס החיצוני שנמצא על היד מרפא את היד, מאחה את העצם? לא. הגבס הוא בעצם גורם ליד לא לזוז, להיות במנוחה. שלא יהיה תזוזה ליד, ואז הגוף בפנים עושה תהליכי איחוי וריפוי של העצם. העצם מתאחה לבד, בלי כל קשר לגבס. הגבס רק נתן ליד לנוח. אותו דבר עם כל מחלה אחרת. כשאנחנו מקבלים איזשהו וירוס או דלקת, אנחנו צריכים לאפשר לגוף מנוחה, כדי שיחולל את תהליכי הריפוי בתוכו, לבד. הוא לא צריך את העזרה שלנו. הדבר היחיד שהוא צריך זה מנוחה, להוריד מתח, להוריד סטרס, לאכול בריא, והוא לבד עושה את תהליכי הריפוי. אז כאן התדרים הסקלריים שלנו נכנסים. במחלות אקוטיות, התדרים מביאים את הגוף לאיזון. גם איזון רגשי, גם איזון פיזי. התדרים גם עוזרים לגוף לנקות את הרעלים בצורה טובה יותר, בצורה מאוזנת, בצורה טבעית. עכשיו, התדר זה לא תרופה, זה לא משהו שאנחנו מכניסים לגוף והוא מרפא. התדר לא מרפא. הגוף מרפא את עצמו, התדר עוזר לגוף להיות באיזון. וכשהגוף באיזון, המערכת של הריפוי העצמית מתחילה לפעול. מתי היא לא יכולה לפעול? כשהגוף לא מאוזן, כשאנחנו בסטרס, כשאנחנו במתח, כשאנחנו לא נותנים רגע אחד מנוחה לעצמנו להחלים, כשאנחנו מעדיפים לרוץ, לקחת אנטיביוטיקה, אקמול ולרוץ לעבודה, אבל הגוף בינתיים ממשיך להיהרס. מה קורה כשאנחנו חיים בצורה כזאת ומחבים את ההזקות של הגוף? כשלנו כואב הראש, בראש אין כלום. הכאב ראש הזה זה הדיבור של הגוף איתנו, שהוא בא לסמן לנו משהו לא בסדר איתי. משהו בפנים, בכבד, מדי רעילות, או כבד שומני, או משהו במעיים, או כל דבר אחר, או סתם סטרס ומתח או מחשבות טורדניות, הוא מסמן לנו שהוא צריך עזרה. מה אנחנו עושים? לוקחים כדור, משתיקים את הכאב ראש. חיבינו את ההזקה, זה כמו לנסוע בכביש. והנורית של הדלק מהבהבת, ואנחנו נחבא אותה. לא נמלא דלק. האם הרכב ימשיך לנסוע? לא. זה שחיבינו את ההזקה, הדלק ממשיך להיגמר. עד שלא נעצור ונטפל בשורש שבגללו נדלקה הנורה הזאת ונמלא דלק, הרכב ימשיך להיהרס. אותו דבר הגוף. אנחנו לא יכולים לדרוש מהגוף להמשיך לתפקד, אנחנו לא מקשיבים לו. וכאן נכנסים התדרים הסקלריים. הם עוזרים לגוף להיות בהקשבה, להיות באיזון, להיות בריפוי עצמי. ותראו איזה יופי. זאת רפואת פלאים, רפואת קסמים. לפעמים במקום לברוח לעזרים חיצוניים, אנחנו פשוט צריכים לעזור לגוף לרפא את עצמו מבפנים, לתת לו את הכלים ואת האיזון כדי שיוכל לטפל בעצמו. ואני אשתף אתכם כאן שאני עד לפני כמה שנים סבלתי מהרבה מאוד מחלות כרוניות שתכף נדבר עליהן. והמחלות הכרוניות האלה נוצרו אצלי בגלל שלא הקשבתי לגוף שלי. בגלל שברחתי להמון מטפלים שדחפו לי הרבה מאוד תוספי תזונה, והורידו לי כל מיני מאכלים, ואמרו לי זה את לא יכולה, זה את כן יכולה, ונתנו עוד תרופות. ברחתי לאנשים שיטפלו בי. ביקשתי ממטפלים שירפאו אותי. אבל לא הבנתי שהריפוי נמצא בתוכי. ועד שאני לא אקשיב לגוף שלי, ומה שהנפש שלי מבקשת מהגוף שלי, הגוף שלי לא יקבל את הריפוי. אני לא אהיה כלי לריפוי. בן אדם צריך להיות כלי לקבל ריפוי. כל עוד הוא מחפש את הריפוי שלו בחוץ, הריפוי לא יכול להגיע. הריפוי מגיע רק מבפנים, רק כשאנחנו מבינים שאנחנו הרופאים של עצמנו. כשאנחנו מתעלמים מהלחישות האלה של הגוף שמביא לנו דלקת פה, כאב בטן שם, כאב ראש כאן, שאנחנו מתעלמים מזה ומחבים את זה, נוצר מצב של הרס עצמי ונוצרת מחלה כרונית. שום מחלה כרונית לא הגיעה סתם ככה. אף אחד לא נולד עם מחלה כרונית. זה מצב שנוצר כשאנחנו מתעלמים מהדיבור של הגוף איתנו, מהדיבור של הנפש איתנו. אז נוצרת מחלה כרונית. דיכאון איך נוצר? הוא נוצר כתוצאה מרגשות שאנחנו מרגישים, רגשות שליליים, שלא איבדנו אותם. כל מיני טראומות שעברנו שלא טיפלנו בהם. ועובר עוד יום, ועוד שבוע, ועוד חודש, ועוד שנה, ועוד שנתיים, ועוד 10 שנים, ואז נוצר מצב שהנפש כבר לא יכולה לשרוד יותר, ופשוט מתייאשת. כשאנחנו נופלים לייאוש הזה, מגיע הדיכאון. מגיע חוסר אונים. הערך העצמי צונח. אם אנחנו נהיה בהקשבה לגוף שלנו, אם אנחנו נאזן אותו כמו שצריך, הוא ישתף איתנו פעולה. הוא יהיה איתנו בטוב. הגוף שלנו רוצה להיות איתנו בראש אחד, בלב אחד. אבל אנחנו כל הזמן מתנגדים לו. הוא מבקש משהו אחד, ואנחנו סותמים לו את הפה. אם אנחנו נהיה במצב של הקשבה לגוף,
יקרה לנו את הדבר הכי טוב שיכול לקרות. אנחנו נחיה באיזון ובריפוי ובבריאות מושלמת בעזרת השם. אז מחלה כרונית זאת מחלה שנמשכת כבר הרבה זמן. שהגוף כבר נמצא במצב מאוד חלש, בחולשה. מחלה כרונית יכולה להיות פסוריאזיס, כל מיני בעיות עור כרוניות, כמו אטופיק דרמטיטיס. מחלה כרונית יכולה להיות פיברומיאלגיה, שזה כאבים מאוד מאוד חזקים בכל הגוף. דרך אגב, פיברומיאלגיה מבחינה רגשית, זה אומר שהנפש שלנו נמצאת במקום שלא טוב לה, הרבה מאוד שנים. וככה היא מנסה לסמן לנו שהיא מרגישה כלואה בתוך מקום שלא טוב לה. וזה לא חייב להיות הגוף שהוא לא טוב לה, אלא גם הסביבה. אם זה מערכת יחסים רעילה, אם זה מקום עבודה שאני לא מגשימה את עצמי. ולכן כל כך חשוב להיות בהקשבה לגוף. כי אנחנו חיים רק פעם אחת. וחבל להפסיד את השנים היפות האלה. מחלה כרונית יכולה להיות לדוגמה סכרת. והתפקיד של התדרים הסקלריים כאן הוא מדהים. והתדר הסקלרי, כמו שהסברנו בהתחלה, הוא לא עובד בצורה מעגלית שמתפשטת ומתפזרת. האנרגיה שלו לא מתפזרת בחלל, אלא היא נשארת יציבה, בשדה יציב, ובגלל שהוא יציב, הוא חודר עמוק. השאלה שנשאלה עכשיו, בשלב הזה, הייתה לאיזה בעיות התדרים הסקלריים עוזרים. אז אין שאלה, כי התדרים לא עוזרים, התדרים מאזנים, ואז הגוף שלנו מרפא את עצמו מבפנים בכל בעיה. אז כמו שאמרתי, אנחנו מדברים על תדרים סקלריים. שאר התדרים, יש כל מיני מכשירי תדרים, מכשיר כזה ומכשיר כזה, יש מכשירים שפועלים על ביורזוננס, שזה גלים חשמליים, יש תדרים שפועלים על גלים אלקטרומגנטיים, יש בגלי קול, יש בכל מיני פולסים, יש כל מיני סוגים של תדרים. אנחנו כאן מדברים על תדרים סקלריים, כי זו הבשורה שחברת תדר הריפוי מביאה אליכם. התדרים הסקלריים עובדים דרך קבצי שמע, דרך גלי קול, צלילים. כל צליל יש לו רטט משלו, וכשהצליל הזה מושמע לגוף או לתודעה, בכלל, בחלל שאנחנו נמצאים, והוא פוגע בבעיה מסוימת שהוא מותאם אליה, מתחולל שם שינוי. למה אני אומרת שזו בשורה גדולה? אם עד היום הייתם רוצים לטפל בעצמכם בתדרים, הייתם צריכים לרכוש מכשיר של תדרים. או ללכת למטפל שיש לו בקליניקה מכשיר של תדרים ולהתחבר אליו שם למכשיר ולקבל טיפול. מדובר בעלויות של אלפי שקלים ואפילו יותר. אנחנו הבאנו כאן בשורה, שהתדר הסקלרי הופך את הטלפון הנייד שלכם או את המחשב שלכם למכשיר של תדרים. כי אנחנו, מהחברה שלנו, שולחים אליכם קובץ שמע, שמורכב מתדרים סקלריים שיוצרו בתוכנה מיוחדת בארצות הברית, של חברת MBL, שקיימת כבר בשנת 2009. התדרים האלה מדויקים בדיוק לכל בעיה שקיימת. התדרים האלה אנחנו שולחים אליכם לטלפון הנייד או למחשב. אתם משמיעים את זה, אחר כך אני אראה לכם הדגמה איך עושים את זה בדיוק, לגוף. הגוף מקבל את התדר ומתחולל בו שינוי וריפוי. הבשורה הזאת, שהתדרים האלה יכולים להיות מונגשים לכולם, בלי להוציא כסף על טיפולים או על מכשירים או בלי לצאת בכלל מהבית, גם על זה נדבר בהמשך, זאת בשורה ענקית. הריפוי הזה מונגש לכולם. כל אחד יכול לרפא את עצמו בבית עם התדרים הסקלריים ולהביא את עצמו לאיזון וריפוי. למה בעצם לבחור בתדרים סקלריים? היתרונות שלנו שהטיפול מתבצע בבית. הטיפול מתבצע דרך הטלפון הנייד או המחשב. אין צורך לקנות מכשיר של תדרים. וגם אין צורך להגיע למטפלים. עוד דבר, התשלום הוא חד פעמי על כל תדר. אתם מזמינים תדר מסוים, נגיד לבעיה של עצירות כרונית. אתם סובלים מזה כבר 20 שנה. משלמים עליו פעם אחת, הוא נשאר לכם פתוח במייל למספר טיפולים בלתי מוגבל. זה אומר שאם אתם מטפלים בעצמכם עכשיו, ואתם צריכים טווח זמן של 3-4 חודשים לטיפול, יש לכם את התדר פתוח לכל החיים, שגם אם עוד 2 תצטרכו להשתמש בו שוב, לחזק את עצמכם, הוא פתוח לכם, שילמתם פעם אחת. וזה לא כמו טיפולים אחרים שאתם צריכים לחדש תוספי תזונה, לקנות כל מיני דברים, לקנות מכשירים, ללכת למטפלים. לא, אין פה שום עלויות נוספות. עלות חד פעמית, והמספר טיפולים הוא בלתי מוגבל, ואתם מטפלים בעצמכם בבית. זאת אומרת, יש פה יתרון מאוד מאוד גדול לאנשים שאין להם אפשרות לצאת מהבית, לאנשים שאין להם אפשרות לשלם על מספר רב של טיפולים או לקנות מכשירים. הכל נמצא נגיש אצלכם בתוך המייל, בתוך הטלפון, בתשלום חד פעמי. כמובן שאפשר לשלב את הטיפול בתדרים הסקלריים
בעוד טיפולים. למשל, אתם מזמינים תדר לדיכאון וחרדה, מפעילים אותו, ובמקביל הולכים לטיפול תודעתי, טיפול רגשי. זה משתלב מצוין, זה עוזר לכם לעשות את הטיפול טוב יותר, את התהליך טוב יותר, והוא גם יישאר יציב, כי הגוף שלכם כבר מתאזן, הנפש מתאזנת. או למשל, אם אתם רוצים לרדת במשקל, אתם מפעילים את התדר הסקלרי, שאנחנו נקדיש לזה פרק בנפרד, רק על ירידה במשקל, איך הוא בעצם עובד. אתם מפעילים את התדר הסקלרי של ירידה במשקל, במקביל יכולים לשלב כושר, יכולים לשלב תזונה, ואז תראו תוצאות הרבה יותר מהירות ויותר יציבות. התדר הסקלרי לא מוריד במשקל, הוא גורם לחילוף חומרים מהיר יותר, לעידוד של המטאבוליזם, לשיפור תפקוד של בלוטת התריס, שהיא אחראית על חילוף החומרים ועל כל התפקודים החיוניים בגוף. הוא משפר את איכות השינה בלילה. כשאנחנו ישנים טוב יותר בלילה, קל יותר לרדת במשקל. הוא מפחית מתח וחרדה, והוא מוריד חשק למתוק ופחמימה. זאת אומרת, התדר מאזן את הגוף, ואז הגוף יכול לרדת במשקל ולהגיע למשקל שטוב לו. זאת אומרת שהטיפול בתדרים סקלריים יש לו הרבה מאוד יתרונות. העיקריים שבהם זה בעצם גם העלויות הנמוכות, וגם זה שאנחנו מטפלים בעצמנו בבית. כל אחד הופך להיות המטפל בעצמו. עוד יתרון שזה מתאים לכל גיל. ואז גם אם יש לנו תינוק קטן, שסובל עכשיו מהרבה לנזלת ולך ואף שלו סתום, אז במקום להתחיל להכניס לו כל מיני תרופות וחומרים לגוף באינהלציה וכל מיני דברים כאלה שמרעילים אותו ומחלישים את המערכת החיסונית שלו, בואו נעזור לו לנקות את זה לבד. התדר יעזור לו לנקות ולרוקן ולייבש את כל הלחות האלה. אז תינוק קטן, במקום לרוץ איתו למטפלים בחוץ, מפעילים עליו את התדר בלילה וזה עובד. אותו דבר עם קשב וריכוז. ילדים שלוקחים ריטלין ולוקחים תרופות, אנחנו כמובן נדבר על זה בפרק נפרד, אנחנו לא נוגעים בתרופות של אנשים, אנחנו לא מורידים לעצמנו תרופות אף פעם, זה רק רופא יכול להוריד, נדבר על זה מאוחר יותר, אבל ברגע שאנחנו מטפלים בילד בלילה כשהוא ישן בתדרים, מפעילים עליו את התדר בלילה, כל היום יש לנו איכות חיים, אנחנו לא צריכים להשתגע עם זה. הרבה מאוד ילדים שעוברים טראומות, שעוברים כל מיני חרמות, אנחנו מפעילים עליהם את התדר של השחרור טראומות, של תיקון ה-DNA, של הרגעה, וזה יכול לפתור הרבה מאוד בעיות רגשיות ולחסוך לנו בטיפולים רגשיים, לקצר אותם. אז ככה שיש לנו באמת הרבה מאוד יתרונות שעוד נדבר עליהם בהמשך. לטפל בעצמנו בבית, בזמן שלנו, בקצב שלנו, בלי להיות תלויים בזמנים של מטפל או בזמנים של טיפול, מתי שאנחנו רוצים. טוב, זאת שאלה ששואלים אותי הרבה. למה זה כל כך יקר? כי אנחנו רגילים שאם למשל אנחנו סובלים מנשירת שיער, אנחנו הולכים וקונים איזשהו תוסף תזונה ב-100 שקל נגיד, עוד איזה שמפו ב-35 שקל, משהו טבעי שמעודד צמיחת שיער, וזה המחיר בערך. ופה בתדרים הסקלריים יש תדרים שעולים 299 שקלים, יש תדרים שעולים 380 שקלים, יש תדרים גם ב-499 שקלים, ואנשים אומרים לי למה כל כך יקר? מה, על כובד שמע כל כך הרבה כסף? אז זאת שאלה שנשאלת הרבה, ואני אענה עליה ואסביר, ואחרי ההסבר שלי אתם תראו שלא כשזה לא יקר, זה חסך לכם הרבה מאוד כסף. אז כשאני מדברת נגיד על נשירת שיער, ואני צריכה לקנות קפסולות, או כל מיני תוספי תזונה, או כל מיני תרופות, או ללכת לטיפולים, או לקנות שמפואים ומרקחים, כל מיני דברים או שמנים שעוזרים לצמיחת השיער, מה אני בעצם עושה? אני נכנסת לאיזושהי תלות בגורמים חיצוניים. כי הרי נשירת שיער בסופו של דבר מתחילה מבפנים. אז נכון, גם אם אני לוקחת קפסולה שמעודדת בתוך הגוף את הריפוי, אני תלויה בקפסולה, וזה אומר שחודש הבא היא תיגמר לי ואני צריך לחדש את הקנייה. אני צריך לרכוש אותה שוב ולשלם את ה-100-140 שקל על הקפסולות. או אם למשל אני קונה שמפו, הוא ייגמר לי אחרי כמה חודשים, אני צריכה לקנות אותו שוב. אני תלויה בדברים האלה. כשאני אפסיק לצרוך אותם, המצב יחזור לקדמותו, ברוב הפעמים. מה שקורה בתדרים הסקלריים, קודם כל, כמו שאמרתי כבר, התשלום הוא חד פעמי. אנחנו לא צריכים לחדש מנוי ולא צריכים לרכוש את התדר שוב ושוב כל חודש, אלא פעם אחת בחיים משלמים על תדר, גורמים לגוף להתאזן, בלי שום דבר חיצוני, זה לא פולשני, זה לא חודרני, זה לא משהו חיצוני אלינו. פשוט מלמדים את הגוף איך לפעול. אז אם אנחנו למשל מדברים על נשירת שיער ומשלמים סכום של 299 שקלים, פעם אחת, ויכולים להשתמש בו כל פעם שאנחנו מרגישים איזושהי חולשה בשיער, או איזושהי בעיה בשיער, בצמיחה שלו, בנשירה, שערות לבנות זה גם עוזר, אז אפשר לתחזק את זה עם התדר. יש לנו אותו כבר פתוח במייל, פעם אחת שילמנו. אז פתאום זה כבר לא יקר. אותו דבר ירידה במשקל. התדר של ירידה במשקל, בארצות הברית לוקחים עליו, אני חושבת, $1,000. פה אנחנו לוקחים 499 שקלים.
על תדר שבעצם גורם לכם להתאזן ולרדת במשקל בצורה מאוזנת, בצורה בריאה, בצורה שמחה, בלי להילחם עם הגוף שלכם. כי בכל הדיאטות שאנחנו עושים, המילה דיאטה יוצרת התנגדות בתת המודע. אני אדבר על זה בפרק של ירידה במשקל יותר בהרחבה, אבל פה אני רוצה להסביר בעצם את התהליך שהוא בכלל לא יקר. כי כשאנחנו עושים כל סוג של דיאטה, אנחנו או נרשמים לאיזושהי תוכנית של כושר, של אימון, או שאנחנו הולכים ומשלמים כסף על כל מיני פורמולות, שייקים, קפסולות, כל מיני מכשירים להוריד בהיקפים. משלמים המון כספים על תהליכים של ירידה במשקל. כל מי שניסה או ניסתה פה תהליך ירידה במשקל, יודעת שזה לא ייגמר ב-500 שקל כמו שהתדר עולה. עכשיו, התדר הזה פתוח לתמיד והוא בעלות חד פעמית. אז עם חד פעמי אני משלמת 500 שקל, ולכל החיים התדר הזה פתוח לי, ואני גם לא אהיה תלויה בכל החיים. אני אעשה אותו תקופה מסוימת, יגיע למשקל שרציתי, ועד יש לי שקט, אני שמה אותו בצד במייל בכוכב. אם אחרי כמה שנים עברתי איזשהו אירוע טראומה, התחלתי לאכול עוד פעם לא בריא, אני עוד פעם ככה קצת מוצפת ורגשית, אכילה רגשית, אני יכולה להפעיל אותו שוב, להזכיר לגוף, היי, אתה צריך לטפל בעצמך, אתה צריך לפעול נכון, תחזור לתדר שלך. אז פתאום ה-500 שקלים האלה לא נראים יקר. כל דבר כזה. אם זה כאבי מחזור, שאנחנו הולכים וקונים כל מיני עזרים חיצוניים ופורמולות ותרופות וצמחי מרפא ודברים, זה עוזר, נכון? אני לא אומרת שלא, אבל יש פה תחזוקה. יש פה רכישה חוזרת של התוספים, של העזרים. פה התשלום הוא חד פעמי, ולכן המילה יקר מבחינתי יוצאת מהלקסיקון כאן. כי יש פה גם עניין של סדר עדיפויות. איפה אני בוחרת להשקיע? 500 שקלים דרך אגב, זה מחיר היום של טיפול רגשי. זה מחיר אצל מטפל בחוץ. אני עצמי, זה המחיר שאני לוקחת, בין 450 ל-600 שקלים לטיפול אצלי בקליניקה, בתדרים ומכשירים. שעה וחצי טיפול. אז תחשבו, שאני עכשיו מזיקה לעצמי, במקום לבוא להזמין אנשים ולסגור פה סדרות של 15,000 שקל, אני אומרת בואו, תזמינו תדר ב-500 שקל, שזה מחיר של טיפול אחד, אפילו פחות מטיפול אחד, ותטפלו בעצמכם במספר טיפולים בלתי מוגבל. בלי לבוא אליי, תעשו את זה בבית שלכם, בזמן שלכם, בקצב שלכם, ומספר הטיפולים בלתי מוגבל. שאתם משווים תשלום חד פעמי, כמו טיפול אחד, ואתם מקבלים מספר בלתי מוגבל של טיפולים, אז זה לא כסף. כאילו שילמתם על טיפול אחד, וקיבלתם עוד 100 טיפולים במתנה. אז זה לא יקר. בתור אחת שניסתה לרפא את עצמה במשך 20 שנה, מכל כך הרבה מחלות, אני חושבת שהוצאתי קרוב ל100,000 שקל. על דברים שבסופו של דבר לא עזבו לי. היו מקומיים, היו חיצוניים, היו פולשניים, היו דברים שהייתי צריכה לחדש אותם שוב ושוב, הייתי קונה תוספי תזונה באלפי שקלים לחודש. הייתי הולכת למטפלים ומשלמת כל פגישה, בין 450 ל-900 שקל אפילו שילמתי על כל פגישה, רק שיעזרו לי, אם זה רגשי, אם זה פיזי. ופה אני אומרת לכם, תשמעו, אתם לא צריכים לבוא למטפל, אתם לא צריכים לצאת מהבית, ואתם לא צריכים לשלם כל פעם מחדש. פעם אחת אתם משלמים, ויש גם אפשרות לתשלומים, פעם אחת משלמים, ואתם מרפאים את עצמכם במספר טיפולים בלתי מוגבל. אז פתאום המילה יקר כבר לא קיימת כאן בנושא. אז מאיזה גיל אפשר להשתמש בתדרים סקלריים? אין גיל, בכל גיל. למה? כי התדר הסקלרי הוא לא תרופה. הוא לא משהו שאנחנו מכניסים לתוך הגוף, משהו חיצוני, משהו שיכול להתנגש לנו עם תרופות, להתנגש עם דברים אחרים. תדרים הסקלריים מותרים לשימוש אצל כולם, אצל תינוקות, ילדים, נשים בהיריון, אצל כולם. כמובן שהוראות השימוש משתנות בכל שכבה של גיל, וזה אנחנו ניתן לכם בהמשך. אז הטיפול בתדרים סקלריים לא כואב, לא מרגישים שום דבר. לגבי תופעות לוואי, יכולות להיות תופעות של ניקוי. כמו כל תהליך של ריפוי, יש שלב בתהליך שהגוף מנקה את עצמו, אם זה מבחינה רגשית ואם זה מבחינה פיזית. מה זה ניקוי רגשי? ניקוי רגשי זה רצון לבכות, בכי. ההפרשה של הדמעות מנקה איזה שהם רעלים רגשיים. ניקוי רגשי יכול להיות לפעמים כעס שמתפרץ. אנחנו ככה, הגוף כבר לא יכול יותר ומוציא את הכעס, הוא מנסה לנקות את הרגשות השליליים דרך כעס. זה ניקוי רגשי. ניקוי פיזי, אתם כולכם יודעים. כשאנחנו הולכים ומתחילים לעשות תהליך של ניקוי רעלים, הגוף מנקה את עצמו, אז יש יותר יציאות בשירותים, יש יותר רצון ללכת לעשות שתן, הגוף מנקה את עצמו. ולכן גם בתדרים סקלריים, הם הרבה עובדים על ניקוי של הגוף, הם מנקים ומחדשים את התאים בגוף. ובשביל לפנות את הפסולת, התדר מעודד את חילוף החומרים, והגוף מנקה את עצמו. אז לפעמים יכולה להיות תופעה של ניקוי, אבל התדר הסקלרי הוא מאוד עדין. ולכן הניקוי לא יהיה אגרסיבי, זה לא ישבית אתכם, אתם תוכלו להמשיך בחיי היום הרגילים,
אבל אתם יכולים לחוות תופעות של ניקוי מוגבר קצת ממה שהיה עד עכשיו, וזה טוב. אם תדעו שהגוף מתנקה, אתם תרגישו יותר טוב ולא תגיבו לזה בכעס ובעצב, אלא תגיבו לזה בקבלה, בשמחה. אתם תדעו שיש תקווה והגוף שלכם עכשיו בתהליך של ריפוי. אז זה התופעות לוואי שיכולות להיות. לפעמים כשאנחנו לא שותים מספיק מים לפני או במהלך היום או לפני השמעת התדר, כמו שאני אסביר לכם בפרק של ההדגמה, התדרים הם עובדים טוב במים. ולכן אנחנו שותים מים לפני, אני אסביר את זה יותר בהרחבה בפרק של ההדגמה. ולפעמים כשאנחנו לא שותים מים, התדרים, הרי מה זה תדר? אמרתי, הוא רטט, נכון? הוא רוטט. וכשאנחנו משפשפים משהו, רוטטים, אנחנו מתחממים. כשאנחנו מתחממים, אנחנו מתייבשים. והגוף מתייבש כשאנחנו מפעלים עליו תדרים. ולכן אנחנו אומרים תמיד לשתות הרבה מים, בזמן שהגוף מטופל בתדרים. והמים האלה בעצם גורמים לתדר לפעול טוב יותר, להגביר את הפעולה שלו. אז אחת התופעות שאם אנחנו לא שותים מים בזמן שאנחנו מטופלים בתדרים, אז יכול להיות דופק גבוה, יכולים להרגיש פתאום לא טוב, מיובשים, כאבי ראש, ולכן בשביל למנוע את התופעות האלה, צריך לשתות מים ולא להיות מיובשים. אז בגדול אין תופעות לוואי, אין כאבים. אם יש איזשהם תופעות, אנחנו צריכים לבדוק אם אנחנו משתמשים נכון בתדר. בהמשך אני אסביר לכם בדיוק איך עושים את זה. זאת אמירה שאני שומעת אותה המון. ניסיתי כל כך הרבה, אני כבר לא מאמינה לכלום. מבחינתי, הכל חרטה. ואני הייתי במקום הזה. הייתי במקום שכבר רציתי להתייאש. באמת שניסיתי הכל. ניסיתי המון סוגים של טיפולים, ובסופו של דבר תמיד חזרתי למקום שאני מחפשת שוב את הריפוי שלי. ואתם צודקים. לפעמים מגיע איזשהו שלב של ייאוש, שבן אדם אומר, באמת, אני עושה הכל, למה אני לא מצליח להתרפא? למה אני לא מצליח להגיע למקום שאני רוצה להגיע? למה אני כל כך סובל? וזה נכון, וזה כואב, וזה עצוב. אז למה דווקא תדרים סקלריים יעזרו לכם? נכון, גם זה לא עוזר לכולם. אבל פה יש לכם סיכוי גבוה יותר להגיע לריפוי והחלמה, ולמה? כי אנחנו לא מציעים משהו שהוא חיצוני, משהו שהוא תרופה שאחד מגיב ככה, אחד מגיב ככה. אנחנו מציעים לכם לרפא את עצמכם מבפנים, להחזיר את עצמכם לתדר הנכון שלכם שנבראתם איתו. ולכן שווה לנסות. ופה גם אנחנו לא כובלים אתכם למנוי, לחדש רכישות. התשלום הוא חד פעמי, כמו שאמרתי בשאלה הקודמת. אין פה שום סיכון, כי אתם גם ככה מנסים כל כך הרבה שנים להגיע לריפוי שלכם. גם ככה ניסיתם, אז תנסו עוד משהו אחד. עוד משהו אחד שעזר לכל כך הרבה אנשים בכל העולם. עוד משהו אחד תנסו, כי אתם פה הולכים לרפא את עצמכם, אתם הולכים להביא את הגוף שלכם למצב שהוא מפעיל את המערכת של הריפוי העצמית שלו ומרפא את עצמו מבפנים. תנו עוד צ'אנס אחד. כתוב במקורות שבן אדם צריך לרדוף אחרי הרפואה של עצמו. אנחנו מגיעים פה לעולם לתקן משהו. וכשאנחנו סובלים עם משהו מסוים, אסור לנו לוותר עד שאנחנו מגיעים לריפוי. והריפוי מגיע כשאנחנו מאוזנים, כשאנחנו קשובים לגוף שלנו ולנפש שלנו. והתדרים הסקלריים זה בדיוק מה שהם עושים. הם עוזרים לנו להתאזן ולהיות קשובים לעצמנו ולרפא את עצמנו מבפנים. תנו עוד צ'אנס. אין צורך לרכוש מכשיר תדרים מיוחד. התדרים הסקלריים נשלחים ישירות למייל שלכם. אתם יכולים להפעיל את זה או דרך המחשב או דרך הטלפון הנייד. בפרק של ההדגמה אתם תראו גם איך. וזהו, לא צריך לקנות מכשיר של תדרים, לא צריך להסתרבל עם עוד משהו, לא צריך להיות כבולים לעוד משהו, אפשר לטפל בעצמכם כשאתם בעבודה, כשאתם באירוע, כשאתם בחופש, כשאתם בבית, כשאתם בנהיגה. בכל מקום אתם יכולים לעשות לעצמכם טיפול, כי הטלפון תמיד עליכם. אז אין צורך לקנות מכשיר של תדרים, שזה חוסך לכם הרבה מאוד כסף. מכשירי תדרים מתחילים בכמה אלפי שקלים ונגמרים גם בעשרות אלפי שקלים. מכשירי תדרים נמצאים גם אצל מטפלים, ואז אתם צריכים לצאת אליהם, לקבוע זמן, להפסיד עבודה. לא, אתם מטפלים בעצמכם בבית, דרך הטלפון או המחשב, בלי שום צורך לקנות מכשיר. האם אני צריך או צריכה לשנות את אורח החיים שלי בזמן שאני מטפלת בעצמי בתדרים סקלריים? אז ככה, אפשר לא לשנות את אורח החיים, אפשר להמשיך לחיות כרגיל, אבל אז יש מצב שאתם תהיו תלויים בתדר. כי התדר בעצם מאזן אתכם, גורם לגוף לרפא את עצמו מבפנים, אבל אם אתם עכשיו מטפלים בירידה במשקל, ואתם ממשיכים באורח החיים הקודם שלכם, אם זה רגשי ואם זה פיזי, למשל רגשי שאתם בסטרס ומתח ועצבים ואכילה רגשית, ואם זה פיזי שאתם אוכלים לא נכון, או אוכל לא בריא, אוכלים בלילה, וכל זה, או ישנים פחות בלילה,
אז יש מצב שאתם תצטרכו להשתמש יותר בתדר, יותר זמן, יותר תלות. אבל אם אתם תגידו לעצמכם, אוקיי, אני עכשיו רוצה לרדת במשקל. מה אני עושה בשביל זה? אחד, אני מפעילה תדרים סקלריים, שזה חלק אחד בריפוי שלי. התדר בעצם יעזור לי להפחית חשק למתוק, ואז אני פחות אוכל מתוק. התדר הזה גם יאזן את האכילה הרגשית, אני פחות אצטרך לאכול כשאני עצבנית, כי אני לא אהיה עצבנית, אני אהיה מאוזנת. התדר הזה ישפר לי את איכות השינה, אני אשן יותר טוב בלילה, אני אשרוף יותר קלוריות בשינה, שורפים הרבה קלוריות בשינה. החילוף החומרים שלי ישתפר, זאת אומרת, התדר ייתן לי בעצם קרקע מאוזנת, לשנות את האורח חיים שלי. זאת אומרת, התדר יעזור לי לשנות את האורח חיים שלי. אם עד היום נלחמתי בגוף שלי ובעצמי, אם עד היום אכלתי לא בריא, אם לא עשיתי ספורט, הייתי עצובה, הייתי בדיכאון, ולכן גם לא ירדתי במשקל, התדר יעזור לי לאזן את עצמי, ופתאום אני לא ארצה מתוק, כמו שרציתי קודם. הכל יתאזן מהתדר, אבל אנחנו צריכים גם לשמר את זה, לתחזק את זה, ויהיה לנו קל יותר לחזור לאורח חיים בריא, כשאנחנו מפעילים את התדרים. ולכן, אנחנו לא נצטרך לעשות שינויים דרסטיים, כי התדר כבר יעזור לנו לעשות את זה בצורה מאוזנת. אני לא צריכה עכשיו להילחם ולהגיד, אוקיי, אני עכשיו עצבנית, ואני רוצה לאכול עכשיו פיצה. זה ירגיע אותי, זה ינחם אותי. כי אני כבר אהיה מאוזנת, אני אהיה מנוחמת, אני כבר לא אצטרך את הניחום הזה דרך אוכל. אבל לא להעניש את הגוף, לא להגיד לגוף, אוקיי, אני בדיאטה, אז אני לא אוכלת את זה וזה, לאכול. ברגע שאתם תהיו שמחים ומאוזנים, האוכל יתעכל, גם אם זה לא כל כך בריא. אבל לא עכשיו לעשות את זה כאורח חיים, כל יום לאכול פיצה וכל יום לאכול דברים לא בריאים. להתחיל להקשיב יותר לגוף. הגוף רוצה מים, הגוף רוצה אוכל בריא, הגוף רוצה ירקות ופירות, זה מה שהגוף רוצה. והחשק הזה יבוא כשתשתמשו בתדר, והוא יוריד לכם את החשק למתוק התעשייתי, לסוכרים ולשוקולדים, אבל עדיין יהיה לכם חשק למתוק כי אתם בני אדם. והמתוק הזה, אתם פתאום יהיה לכם תשוקה לפירות, למתוק שהוא בריא יותר, לתמרים, לא לשוקולד ולכל הרעל הזה. אז התדר יעזור לכם לשנות את האורח חיים שלכם, שזה מדהים. כי אתם לא תצטרכו לשנות אותו בכוח, אתם פתאום לבד תרגישו שלא בא לכם לאכול בלילה. פתאום בא לכם ללכת לישון מוקדם, פתאום אתם רוצים לשתות יותר מים. זה גם מעודד צריכת מים, כי בגלל שאנחנו מפעילים תדרים, אנחנו צריכים לשתות יותר מים, ואז חילוף החומרים משתפר, המטאבוליזם עובד טוב יותר, הכל קורה גם ברמה התאית, הרבה זרימת חמצן ודם, נדבר על זה בהרחבה בפרקים של המחלות. לכל מחלה יהיה פרק משלה, הולך להיות מדהים. אז אם צריך לשנות אורח חיים, האורח חיים שלכם כבר ישתנה לבד עם השימוש בתדר. כן, התדרים הסקלריים מותרים לשימוש בהיריון. יש לנו תדרים אפילו שעוזרים להיכנס להיריון, תדרים להיריון קל, לצירים מוקדמים, ללידה קלה, לזירוז לידה. יש לנו תדרים מדהימים להיריון, ואפשר להשתמש בתדרים הסקלריים בהיריון. טוב, זה כבר דיברנו, אין צורך להגיע למטפלים. המטפלים, וגם אני ביניהם, כבודם במקומם מונח, והם באמת יכולים לטפל באנשים שאין להם משמעת עצמית ולא יכולים לטפל בעצמם, ויש להם את האפשרות הכלכלית לבוא ולשלם אלפי שקלים ואפילו יותר בשביל לקבל טיפול, ויש להם גם את הזמן להגיע למטפלים. יש אנשים כאלה. אני כבר הרבה זמן עובדת גם בתדרים הסקלריים וגם בתדרים במכשירים, ויש אנשים שאומרים לי, תשמעי, אני מעדיף לבוא אלייך, שתטפלי בי את בקליניקה ויש לי כסף לשלם. בסדר, אז גם להם יש מקום וגם לכם יש מקום. אנחנו כאן מדברים על אנשים שרוצים גם לחסוך בכסף, גם ביציאות מהבית, אז לא צריך להגיע למטפלים, כל אחד מטפל בעצמו בבית, בזמן שלו ובקצב שלו. כמו שכבר הבנתם, התדרים לא מרפאים, התדרים מביאים את הגוף שלנו לאיזון, וכשהגוף שלנו מאוזן, הוא יכול לרפא את עצמו מבפנים. אז השאלה, כמה זמן לוקח עד שרואים תוצאות, מאוד תלויה במצב שלכם. אם אתם מפעילים על עצמכם למשל תדר של כאב ראש, אתם תראו את התוצאות אפילו תוך מספר דקות. אבל אם מדובר בבעיה כרונית, כמו פסוריאזיס, אנחנו נצטרך הרבה סבלנות. ולמה? כי איך נוצר הפסוריאזיס? כבר דיברנו על זה. השתקנו את הגוף, נכנס להרס עצמי, נוצרה מחלה כרונית. עכשיו צריך ללמד את הגוף לפעול כמו שהוא פעל לפני שהתחילה המחלה הכרונית, לפני שהתחילו ההזעקות. הוא פעל תקין, הוא פעל נכון. ואז הוא התחיל להשתבש. התדר בהתחלה פעל כמו שצריך, ברטט כזה, ואז נוצר מצב של טראומה, של מתח, של לחץ, של בעיות כלכליות, של תזונה לא בריאה, של אורח חיים לקוי, והתדר התחיל לפעול בצורה אחרת, בקצב כזה, או שהוא זז הצידה, משהו שם משתבש. עכשיו, התדרים הסקלריים לא מרפאים. הם מחזירים את הגוף לקצב הנכון, לרטט הנכון.
אז אם אנחנו רוצים ללמד את הגוף, לחזור לפעול ככה, כמו שהוא היה בהתחלה, אנחנו צריכים סבלנות. כי בהתחלה הוא לא זוכר. אנחנו צריכים להסגיר לו. והתדר מסגיר לו איך לפעול. התדר אומר לו, תשמע, זה התדר שלך, ככה אתה צריך לפעול. אתה פועל עכשיו פה, אני מלמד אותך לחזור לכאן בחזרה. ולכן צריך להתמיד ולהפעיל את התדר עוד יום ועוד יום ועוד יום. בסוף הגוף לומד. ככה אני הצלחתי להבריא מהרבה מאוד מחלות כרוניות שסבלתי מהן, כמו מעי רגיז, דלקות מעיים, פיברומיאלגיה, חרדות, דיכאון. הקפדתי להפעיל את התדרים, ללמד את הגוף שלי איך לפעול נכון מחדש, להרגיע אותו, לאזן אותו. ולכן השאלה הזאת של מתי רואים תוצאות היא מאוד אינדיבידואלית. כל אחד במה שהוא מטפל בעצמו. אם אתה רוצה רק משכך כאבים, שיעביר לך עכשיו כאן ועכשיו את הכאב, כמה דקות אתה מרגיש כבר יותר טוב. אם אתה רוצה משהו לחרדות, גם עובד במיידי. אבל אם אתם מחפשים לטפל בבעיה כרונית, במשהו שהוא יותר עמוק, יותר שורשי, צריך לתת לגוף את הזמן שלו ללמוד, לפעול מחדש. בתדר הנכון. אז יש פה שאלה שהיא מאוד דומה לשאלה שכבר הייתה. כמה טיפולים צריך לעשות כדי לראות שינוי וריפוי? אז הייתה שאלה דומה, תוך כמה זמן אני אראה תוצאות ועניתי עליה. פה זו שאלה שהיא קצת שונה. כמה טיפולים אני אצטרך בשביל לראות שינוי וריפוי? אז שימו לב שיש פה שתי מילים בסוף, שינוי וריפוי. אז כמה טיפולים אני אצטרך כדי לראות שינוי? זה אפשר לראות מהר מאוד. לפעמים אפילו בימים הראשונים, בשבועות הראשונים. למשל, מישהי באה עם בעיה של קנדידה. עכשיו, קנדידה זה בעצם פטריה במעיים. קנדידה זה בעצם פטריה. כשהיא חוגגת, אז יש לנו תסמינים בגוף. של גרד, של הפרשות, של תשוקה למתוק, של כל מיני תופעות לוואי מאוד מאוד לא נעימות. כשאנחנו מטפלים בתדרים הסקלריים ומלמדים את הגוף איך לפעול נכון, משמידים את הפעילות ההרסנית של הקנדידה, מה שקורה, התסמינים נעלמים מהר מאוד. ואז בן אדם אומר לעצמו, הנה, עזר לי, זהו, אני מפסיק להשתמש בתדר. לא. כשאנחנו מטפלים בבעיה מסוימת, שהיא לא אקוטית, שהיא כרונית, לא עכשיו אני מדברת על דלקת גרון או על משהו שהוא כאב ראש וכאלה. אני מדברת על בעיה שהיא כרונית. גם אם התסמינים נעלמים, גם אם האור פתאום נהיה חלק בפסוריאז, זה השינוי, אוקיי? אנחנו ראינו שינוי, בתוך כמה טיפולים אפשר לראות שינוי, אבל תוצאות של ריפוי, של החלמה, אנחנו צריכים להתמיד כמה שיותר, שזה אומר אפילו כמה חודשים. לוודא שהגוף יודע לפעול בתדר הנכון. אז אוקיי, זה יש הבדל מהשינוי והריפוי. השינוי זה בדרך כלל בתסמינים, אנחנו רואים שינוי. לפעמים לא בכל התסמינים, לפעמים בחלקם, אבל כבר רואים שהתדר עובד. להגיע לריפוי, להגיע לתוצאות, בשביל זה אנחנו משאירים לכם את התדר פתוח, לתמיד, למספר טיפולים בלתי מוגבל, שלא תהיו בלחץ. לא תגידו, רגע, קיבלתי גישה ל-15 טיפולים, ואם אני אצטרך 16, אם אני אצטרך 100, פתוח לכם, לא הגבלנו לכם, פתוח לתמיד. וואו, זאת שאלה שגם שואלים אותי הרבה. לרוב נשים שואלות אותי את השאלה הזאת, שהבעלים שלהם לא מאמינים ברפואה הטבעית. עכשיו, למה זה קורה? אני רוצה רגע לנרמל את זה ולהגיד שזה נורמלי. גברים בדרך כלל, המוח שלהם, אנחנו יודעים, הוא פועל אחרת. לא מאמינים בדברים האלה כי גברים הם מאוד מאוד שכליים. הם צריכים הוכחות בשטח, הם צריכים לראות כאן ועכשיו שזה עובד. אני מכניס אנטיביוטיקה, הדלקת עוברת לי, אני הולך לניתוח להסרת משקפיים בלייזר, משלם למנתח, יוצא רואה, הם רוצים לראות תוצאות כאן ועכשיו, הם רוצים לראות הוכחות. וזה בסדר, ככה המוח הגברי עובד. עכשיו, אנחנו לא פה כדי לשכנע אותם. התדרים האלה עובדים גם במי שלא מאמין בזה. הייתה לי לקוחה, מקסימה, שפנתה אליי ואמרה לי, תשמעי, לבעלי יש בעיה של מתח וסטרס, הוא כל הזמן בסטרס, במתח, בלחץ, והוא לא מוכן לטפל בעצמו, הוא לא מודע אפילו לזה. והוא פוגע בכל מי שנמצא סביבו, וחבל, גם בעבודה, גם בבית, עם הילדים, עם אשתו. איך אני עוזרת לו? אמרתי לה, תשמעי, היא גם עצמה סובלת ממתח וסטרס בגללו, כי הוא מכניס אותה למתח וסטרס. אמרתי, תשמעי, תזמיני לעצמך תדר סקלרי שמרגיע. אוקיי? פועל לכל הרגעה של מערכת העצבים, יש שם עוד כל מיני דברים. ובלילה, כשאתם הולכים לישון, תפעילי את זה. תכף אני אסביר איך מפעילים את זה בלי ששומעים את זה. תפעילי את התדר, והוא ישן איתך בחדר, נכון? אם הוא ישאל אותך מה זה, תגידי את זה בשבילי, אני מטפלת בעצמי. יצחק עלייך, זה לא מעניין אותך. את מפעילה את זה בשביל עצמך, באמת בשביל עצמך. אבל זה גם יפעל עליו. הוא אפילו לא ידע שזה פועל עליו, כי הוא לא צריך להאמין בזה, זה פשוט עובד. התדר, הרטט נשלח אליו, הגוף שלו מגיב לתדר ומקבל ריפוי, עושה שינוי.
וזה עבד. התקשרה לה אחרי 3 ימים, והיא אומרת לי, תקשיבי, הבן אדם בהיי, הבן אדם נרגע, ועוד הוא בא אליה והוא אומר לה, את רואה? לא צריך את כל החרדות שלך, הנה, אני כבר בסדר לבד, הוא לא מבין שהיא עזרה לו. אז הרבה שואלים אותי, וזה גם תקף לאנשים שהם חסרי הכרה, אנשים שהם נמצאים בטיפול נמרץ, אנשים שנמצאים אלצהיימר, שבכלל לא מודעים למה שקורה איתם, ילדים קטנים, תינוקות, הם לא באמת מאמינים בתדרים כי לא מבינים בכלל מה זה. עובד עליהם, זאת אומרת, לא צריך להאמין בתדרים הסקלריים כדי שהם יעבדו. בשום תדרים לא צריך להאמין, פשוט עובד. זה משהו שהוא קיים. וגם בדרך אגב ברפואה הרגילה משתמשים בתדרים, האולטרסאונד זה תדרים, רנטגן זה תדרים, הכל זה תדר. אז ככה שלא צריך להאמין בתדרים, הם פשוט עובדים. אז יש תדרים שאנחנו יודעים שאנחנו צריכים אותם. אם מישהי באה עם כאבי מחזור, מישהו בא עם מעי רגיז, מישהו מגיע עם הבחנה. לרוב האנשים יש להם כבר הבחנה לבעיה שלהם, כבר ניסו הרבה מאוד דברים ויודעים, אני סובל מעציבות כרונית, אני סובל מבעיות עור, אני סובל מנשירת שיער, בעיות לב, כל מיני, אני יודע מה אני סובל, תביאו לי תדר כזה וכזה. בבקשה. יש אנשים שמתחלקים לשניים. כאלה שלא יודעים מה יש להם, יודעים שהם לא מרגישים טוב, או שלא הצליחו להבחן אותם, אף פעם. ויש את האנשים שיש להם יותר מדי בעיות, כמו שאני הייתי, ושום מטפל לא יודע מאיפה להתחיל לתפוס אותם. מאיפה להתחיל לאזן אותם ולעזור להם להגיע לריפוי. והאנשים האלה, אתם לא לבד. אנחנו בחברת תדר הריפוי, יש לנו צוות מומחים, שביניהם יש ניטורופטים, מטפלים מוסמכים בתדרים, והם בעצם עוזרים לכם לדייק את ההבחנה שלכם. על ידי שאלון, על ידי שיחת ייעוץ חינמית, שאתם יכולים לדעת בדיוק איזה תדר אנחנו הולכים להתאים לכם. ויש גם תדרים מותאמים אישית, שזה אנחנו נדבר בהמשך. אז איך אתם יודעים איזה תדר אתם צריכים? אם יש לכם הבחנה, תביאו את ההבחנה. אם אין לכם הבחנה, אתם יכולים להתייעץ איתנו, עם המומחים שלנו, ואנחנו נעזור לכם להתאים לכם את התדר הנכון והמדויק לכם. אם יש לי מספר בעיות, איך אני יכול לטפל בעצמי? מה, אני מזמין כמה תדרים? במה אני מטפל קודם? זאת שאלה מאוד מאוד חשובה, שהיא פוגשת הרבה מאוד אנשים, לצערנו. כי כשאנחנו מתחילים עם בעיה מסוימת ולא מטפלים בה, זה גורר איתה עוד ועוד בעיות. אחד משפיע על השני. אז מה שאנחנו עושים במצב כזה, יש 2 אפשרויות. יש אפשרות אחת, לעשות סדר עדיפויות. להגיד מה מפריע לי לתפקוד הכי גרוע, או מה הכי מסכן אותי. ולהתחיל לטפל בזה. זאת אומרת, להזמין תדר, למשל, למשהו שהוא, אם למשל מישהו סובל מסכרת, ובמקביל הוא סובל גם מנשירת שיער, אז אנחנו אומרים, אוקיי, בסכרת יותר דחוף לטפל, זה מסכן חיים. נשירת שיער, בסדר. לא מסכן חיים, זה לא משהו שהוא בריא, אבל לא מסכן חיים, אפשר לדחות אותו. ואנחנו מטפלים קודם במשהו יותר דחוף. אם יש לו אפשרות כלכלית להזמין 2 תדרים, ולטפל בעצמו במקביל ב2 בעיות, אפשר להפעיל עד 4 תדרים שונים ביום, וזה בסדר, זה לא מבלבל את הגוף. אלא אם כן הגוף נמצא במצב מאוד מאוד חלש. אנחנו לא רוצים להעמיס עליו יותר מדי תדרים. כי כשאנחנו מפעילים תדר על הגוף, הגוף מתחיל לעבוד. מתחיל לעשות שינוי בתוכו, לרפא את עצמו. ואם אנחנו חלשים, נמצא של חולשה, לא רוצים להעיף את עצמנו יותר ולהתחיל לישון כל היום במיטה. ולכן אנחנו צריכים להיות מאוד עדינים איתו, ובשביל זה יש לנו תדר מדהים של פתיחת צ'קרות. התדר הזה הוא בעצם תדר הכנה והתאוששות לקראת טיפול מסיבי יותר. הוא בעצם גורם לאיזון כללי של הגוף והנפש. התדר הזה בעצם הוא גורם לבן אדם קודם כל להתאושש. קודם כל להגיע לאיזשהו מצב שאפשר לטפל בו. כי לפעמים מרוב בעיות אנחנו לא יודעים מה להתחיל לטפל. אנחנו אומרים לבן אדם, תשמע, תזמין את התדר הזה, תפעיל אותו חודש שלם. אחרי חודש אתה תבוא במצב הרבה יותר מאושש, ואז נוכל להתחיל לטפל בך. ונעבור בעיה ונטפל. לא שאתה מותש וגמור ומערכת חיסונית כבר ברצפה ורגשי והכל הצפות. אז ככה שיש לנו פתרונות לכל דבר. כשאתם מגיעים אלינו, אנחנו לא עוזבים אתכם ויש לכם גב, ולא נוותר עליכם עד שתרגישו טוב. רכשתי תדר, התחלתי להשתמש, משהו לא מסתדר לי, לא מוצא חן בעיניי, לא מרגיש שינוי, מה אני עושה? אז שוב, כמו שאמרתי קודם, אנחנו כאן, לא הולכים לשום מקום, יש לכם תמיכה, ליווי, ייעוץ, הדרכה, וכמובן, בתוך הטווח של 3 חודשים הראשונים, אפשר גם לערוך שינויים בתוך התדר עצמו. אם אתם רואים שהוא לא באמת לגמרי מתאים, אפשר קצת לשנות אותו. זאת אומרת, אם רכשתם תדר של ירידה במשקל, ואחרי תקופה ראיתם שהוא עובד לכם והכל, אבל פתאום נהייתה איזושהי עצירה, אפשר לשדרג אותו, להגביר אותו, לשנות פה כמה דברים, אבל לא לשנות אותו לתדר שונה לגמרי, נגיד, של בעיות עור.
כי מה שרכשתם, את זה אנחנו יכולים ככה לסדר לכם. אז יש לכם ליווי, אנחנו לא עוזבים אתכם, יש לכם ייעוץ, אתם יכולים תמיד לשאול, להתייעץ ולקבל את הגב שלנו ואת העזרה שלנו. כן, עדויות יש לנו גם מארץ וגם מחול, הרבה מאוד עדויות. אני אצרף בסוף הפרק הזה קישור לתיקייה ששם נמצאים כל העדויות שלנו, אולי אפילו אני אעשה על זה סרטון, ותוכלו לראות אנשים שראו שינוי וריפוי. אני לא מדברת על עצמי, אני בכלל הגעתי ממצב של אנורקסיה מאוד מאוד קשה של 29 קילו, הצלחתי להתאזן ולעלות חזרה במשקל, למשקל המאוזן שלי, הצלחתי להבריא מפיברומיאלגיה, ממעי רגיז, מדלקות מעיים, מבעיות רגשיות מאוד קשות כמו דיכאון, חרדות, סטרס, עצבנות, חוסר שקט. סבלתי מהרבה מאוד דברים שברוך השם, ברגע שהתאזנתי בזכות רפואת התדרים, חזרתי לחיים, חזרתי לחיות ולהיות בשמחת חיים ולפרוח ולעשות ולהגשים את עצמי ולעזור לאנשים אחרים. אז ככה שעדויות יש לנו בשפע, והעדות הכי טובה זה לנסות על עצמכם. ברגע שתנסו, תחוו את זה. זאת ההוכחה הכי טובה בשבילכם, שתדר זה דבר שהוא מאזן, הוא מועיל, הוא מוביל לשינוי, לריפוי ולאיזון. אז איך אני מטפלת בעצמי בתדרים? והאם אני צריכה לעצור רגע את הסדר יום שלי בשביל לטפל בעצמי? אז ככה, זה מאוד מאוד תלוי. אם למשל אנחנו מטפלים בתדר של הפרעות שינה, אנחנו רוצים עכשיו ללכת לישון טוב בלילה, אז ברור שאנחנו נהיה רגע ברגיעה, ונפעיל את התדר על עצמנו כמו שאני אראה עוד מעט בהדגמה, ולא עכשיו נתחיל לעשות אירובי וללכת רגע להליכה בחוץ או לשטוף את הבית. אבל אם יש תדר למשל שמטפלת נגיד נשירת שיער, או בעיה של בעיית אור, או כל בעיה אחרת, כן אפשר להמשיך בפעילות היומית, לא עכשיו לעשות ספורט, אבל כן אפשר לעבוד, לנהוג, להיות בנסיעות, להיות בחוץ, לדבר בטלפון, אפשר לעשות מה שרוצים, לא צריך לעצור את הפעילות היומיומית, גם לא צריך לשמוע את התדר באוזניים, שזה אנחנו נדבר בפרק של ההדגמה, אין צורך להקשיב באוזניים, ואם אני לא צריכה להקשיב באוזניים, אז אני יכולה בינתיים באוזניים לעשות דברים אחרים, לשמוע מוזיקה, לדבר עם אנשים, לעבוד, ללמוד, להיות בזום, לעשות מה שאני רוצה. כי התדר פועל עליי דרך הטלפון כמו מכשיר תדרים. אני אסביר לכם איך משתיקים את התדר שלא נשמע אותו בחוץ, שלא יפריע, כי הצליל הוא לא צליל נעים. זה צליל שהוא רוטט כזה, כמו טרקטור. אז תכף נשמע איך משתיקים אותו כדי שנוכל להמשיך בסדר היום שלנו. אז ככה שיש הרבה מאוד תדרים שאפשר לשמוע אותם במהלך הפעילות היומית, ויש תדרים שאנחנו כן צריכים להיות במנוחה ולתת לגוף רגע להירגע ולקבל את הריפוי. האם התדר משכך את הכאב או שהוא גם מרפא? אז שוב, זאת שאלה שכבר דיברנו עליה, רק בצורה שונה. התדר לא מרפא. הוא יכול לשכך כאב, זה כן, הוא מפחית את ההולכה העצבית, אבל הוא עוזר לגוף לרפא את עצמו. הוא עושה תהליכי ריפוי מבפנים, כמו שכבר דיברנו. טוב, עכשיו הגענו לחלק המעשי. אז אחרי שכבר החלטתם שאתם רוצים לרפא את עצמכם, בעצמכם, בזמן שלכם, בקצב שלכם, ואתם רכשתם תדר. התדר נשלח אליכם למייל. אתם פותחים את הטלפון שלכם או את המחשב שלכם, ובעצם במייל קיבלתם גישה לאותו תדר. אתם לוחצים על ההפעלה, זה קובץ שמע, זה מגיע כמו מוזיקה, ואתם מפעילים את התדר. עכשיו התדר נשמע מאוד לא נעים, רוב התדרים, תכף אני אדבר איתכם על שני סוגים של תדרים שיש לנו. יש תדרים שהם רגילים ויש תדרים שהם הרמוניים. התדרים ההרמוניים הם נשמעים טוב יותר. זה עם רקע של ציוץ ציפורים, או גלי ים, או רוח, או מים, כזה. זה תדרים שהם הרמוניים שאותם אפשר לשמוע גם באוזניים, כי הם נעימים, הם לא מפריעים. התדרים בעצם מוטמעים בתוך הצלילים ההרמוניים. בסדר? יש שם תדר מאוד נמוך כזה, שאנחנו באוזן לא כל כך יכולים לשמוע אותו, אז ככה שזה לא מפריע. אבל יש תדרים שהם רגילים, שזה רוב התדרים שהם מאוד צורמים. אז קשה לשמוע אותם באוזניים, וזה גם יכול לעשות כאבי ראש. אז מה אנחנו עושים במצב כזה? יש פתרון. אנחנו מחברים את הטלפון לאוזניות. חיברתי את הטלפון לאוזניות, יש לי כאן אוזניות. וזהו. חיברתי את הטלפון לאוזניות, אני מפעילה אותו, ותכף בשאלות הבאות אני אסביר לכם בדיוק איך להשתמש. אבל ככה בדיוק אתם מטפלים בעצמכם. טלפון או מחשב וחיבור לאוזניות, או רמקולים בתדרים הרמוניים. תכף נסביר את זה יותר. אז
אמרנו אוזניות. איזה אוזניות להשתמש? יש כל כך הרבה סוגים, אז מה הכי מתאים בשביל להפעיל תדר סקלרי על הגוף ואיך להפעיל אותם? אז ככה, אז יש לנו את האוזניות קשת. בסדר? יש את האוזניות עם חוט. ויש את האוזניות האלחוטיות, הבלוטוס. עכשיו, עם אוזניות בלוטוס פחות ממליצים להשתמש כי יש בהן קרינה. ואם אנחנו שמים את האוזניות על הגוף, שזה מה שאני אראה לכם תכף, אז עדיף שיהיה כמה שפחות קרינה. אז אתם יכולים לבחור. או את האוזניות האלה של קשת עם חוט, אפשר להזמין אותם גם באלי אקספרס, תמו, כל האתרים האלה ממש בזול, אוזניות מאוד איכותיות. עכשיו, מי שיש לו אייפון, שאין כניסה של אוזניות עגולה, כזאת, אני אראה לכם רגע, זאת הכניסה הרגילה שנכנסת לסמארטפונים, לאנדרואיד. מי שיש לו אייפון, אז יש לו כניסה של טייפ-C, או של אייפון. אז יש אוזניות עם חוט, לא משנה, כאלה או כאלה, שהכניסה שלהם פה, היציאה שלהם, היא טייפ-C. היא ממש כמו לשק הטעינה, ואז מכניסים את האוזניות לשק הטעינה, וזה מחובר לטלפון, בסדר? אז זה חשוב שתדעו, אני גם לא ידעתי על זה, נודע לי את זה כשהתחלתי להשתמש. איפה מניחים את האוזניות? אז ככה, יש כל מיני מיקומים בגוף שאנחנו צריכים לשים את האוזניות כדי שהגוף יקבל את התדר בצורה הכי אופטימלית והכי טובה בשבילו. רוב התדרים אנחנו שמים את האוזניות ככה או ככה על האזור של הבטן. מתחת לטבור או על הטבור, אל אזור הבטן או מקיף את הבטן ככה. ולמה? כי אזור הבטן, שם בעצם נמצא גם המוח הרגשי שמתפתח ראשון, זאת אומרת כל האירועים בחיים שלנו, כל החוויות שאנחנו עוברים, גם הפיזיות וגם הרגשיות, מתחילים בבטן. הכל מתחיל שם, תחושות בטן, כל הבעיות אור מתחיל בקיבה, זאת אומרת הבטן היא מרכז האדם, זה נמצא בדיוק באמצע וזה מקרין לכל הגוף. תינוק נולד, נכון? אנחנו מנתקים אותו מחבל הטבור, חבל הטבור נמצא במרכז הגוף, שם הוא בעצם קיבל את כל מה שהוא צריך לקבל, זאת אומרת זה פתח לעורר את הריפוי. אז אם אנחנו שמים את האוזניות באזור הבטן, ככה או ככה, תזמינו את האוזניות המתקפלות ואת הנפתחות יותר, שיהיה לכם ככה יותר טווח, אבל כשאנחנו שמים את זה באזור הבטן, בעצם אנחנו משדרים ריפוי ושינוי לכל הגוף. כשאני אדבר על כל מחלה בנפרד בפרקים, אני אגיד בדיוק איפה לשים את האוזניות. אבל בגדול, לרוב המחלות והבעיות, אנחנו שמים על הבטן, איפה שנוח לנו. זה מדובר באוזניות קשת. אם מדובר באוזניות כאלה, אז אפשר לחבר אותם לטלפון, או לשים את זה בכיס, אם יש לכם כיס ואז זה גם קרוב לבטן, או פשוט להדביק אותם על הבטן אם אתם בזמן של שינה. לקחת איזשהו דבק סלוטייפ או איזשהו משהו ופשוט להדביק על אזור הטבור. יש עוד מיקום שאנחנו שמים, אם זה למשל לבעיות רגשיות או קשב וריכוז, בעיות שקשורות לכל אזור הפנים, אזור הצוואר, הלב, כל האזור פה, אפשר בעצם לשים את האוזניות ככה על הצוואר. ובעצם הן מגיעות לכל האזור הזה, אזור של החשיבה, אזור של כל הראש והכתפיים וכל הדבר הזה. אם אנחנו עם אוזניות עם חוט, אז אין בעיה, אנחנו פשוט מחברים את האוזניות לטלפון ותולים אותם ככה על הצוואר. תלוי לנו כאן וזה עובד. אם אנחנו משתמשים בתדרים שהם לאזור מסוים, למשל יש דלקת בתעלה הקרפלית פה ביד, אז אנחנו יכולים לשים את האוזניות על היד, ככה, שהתדר יעבור ישירות לאותו מקום שצריך ריפוי. אם למשל יש לנו דלקת בברך, טוב, לא רואים את הברך שלי פה, אבל תדמיינו, אנחנו מניחים את האוזניה על הברך. עכשיו, גם האוזניות האלה אפשר פשוט להדביק אותם על המקום שצריך ריפוי, התדר עובר. אז הבנו שיש כמה סוגים של שימושים באוזניות. לרוב אנחנו מניחים אותם על הבטן. יש למשל תדר של נשירת שיער, שאז אנחנו גם יכולים לקחת את השמפו שאנחנו משתמשים בו, ולהפעיל את התדר פעם אחת על השמפו, ממש מסביבו, להניח את השמפו כאן באמצע, להפעיל את התדר שעה שלמה, התדר הוא שעה, להפעיל את התדר שעה שלמה על השמפו, ובעצם השמפו נהיה שמפו עם תדרים סקלריים בפנים. השמפו הוא נוזלי, יש בו גם מים. והתדר מועבר לתוך המים, ובעצם השמפו מתודר, עם תדרים בפנים, וכל פעם שתחפפו עם השמפו הזה, אתם בעצם מכניסים עוד תדרים, וזה מאוד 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 עוזר. אז ככה שאפשר להפעיל את התדרים גם לא רק על הגוף, אלא גם על דברים שאנחנו משתמשים בהם.
זה לגבי שימוש באוזניות. באוזניות אנחנו באמת משתמשים שאנחנו רוצים להשתיק את התדר שלא נשמע אותו באוזניים, כי באוזניים זה מציק, זה מפריע לנהל את החיים בינתיים וכאלה. עכשיו, בשאלה הבאה אנחנו באמת נראה על שימוש ברמקולים. אז כמו שאמרנו, יש תדרים שאנחנו יכולים לשמוע אותם ברמקול. זה תדרים הרמוניים שהצליל שלהם הוא נעים יותר, הוא הרמוני יותר, הוא נשמע טוב יותר לאוזן. שזה בדרך כלל תדרים של צ'קרות, תדרים רגשיים. אז תדרים כאלה אנחנו יכולים להשמיע בחלל החדר. למשל, אם אני יושבת עם הילדים שלי עכשיו אחר הצהריים, אני מקפלת כביסה על הספה, הם משחקים בפאזלים, או לא משנה מה הם עושים, שיעורי בית, ואני מפעילה ברמקולים תדר של רוגע. זה משפיע על כולם. אפשר להפעיל ברמקולים, אבל הרמקולים צריכים להיות רמקולים איכותיים, שמעבירים את התדר בצורה מדויקת. מה אני מתכוונת איכותיים? לא רמקולים מהמציאון הזה שקונים ב10 שקלים או ב30 שקל, אלא רמקולים שעם כל הבאסים ושמעבירים את כל הצלילים. אני משתמשת ברמקול נייד כזה של JBL, יש כל מיני רמקולים טובים. כמו שאמרנו, תדרים עובדים טוב יותר במים. ואפשר, למשל, אם יש בעיות ברגליים או בעיה ביד, אפשר להפעיל את הרמקול שהוא נגד מים ולשים אותו בתוך מים, ואת היד או את הרגל לשים גם בתוך המים, והעוצמה של התדר מוכפלת במים. עכשיו, אפשר גם בלי מים, כי הגוף שלנו עשוי רובו ממים, ואז התדר פועל מצוין, וגם אנחנו שותים מים לפני, תכף אני אדבר על זה, על המים. אבל אפשר גם את הרמקול להשתמש בתוך מים. הוא חייב שיהיה נגד מים, אבל מאוד חשוב שגם בלי מים, עם מים, הרמקול חייב להיות באיכות טובה. איכות שמעבירה את הצליל כמו שצריך, את התדר כמו שצריך. לא רמקולים זולים ממש, אלא רמקולים איכותיים. טוב, אז אחרי שהסברנו את השימוש הטכני באוזניות, ברמקולים ואיפה צריך להניח בדיוק, אני רוצה להגיע לשלב שבעצם אתם רוצים כבר להתחיל טיפול. די, בואי תני לנו להתחיל לטפל בעצמנו. אז ככה, כמו שאמרנו, הגוף שלנו מורכב רובו ממים, ותדרים עובדים טוב יותר במים. תדרים זה בעצם רטטים, רטט שמחמם את הגוף וקצת מייבש אותו, ולכן אנחנו צריכים לשתות לפני הטיפול בתדרים מים, כדי להגביר את האפקט של הטיפול. אז כשאנחנו שותים מים, אפשר לשתות מים ולהפעיל את התדר, אבל אם אתם רוצים להגביר את המוליכות של התדר, אתם צריכים להוסיף למים שלכם, לכוס מים שאתם שותים, חצי לימון סחוט. אתם לוקחים כוס, ממלאים אותה במים, סוחטים חצי לימון ושותים, ואז מפעילים את התדר. זה מה שצריך לעשות לפני הפעלת התדרים. בסדר? אם קשה לכם לשתות מים עם לימון, אז אני אומרת לפחות כוס אחת ביום עם חצי לימון בבוקר. זה כבר יחסה לכם את המוליכות לכל היום, כי את התדרים, תכף אנחנו נדבר על זה, אנחנו מפעילים לפחות פעמיים ביום. אז אם קשה לכם בפעמיים האלה לשתות את הלימון, אז לפחות פעם אחת. אבל פעם אחת לשתות עם לימון, כי זה מגביר את המוליכות. אז מאוד חשוב, מים עם לימון לפני, אחרי שאתם מסיימים את התדר, עוברת שעה, נגמר ההפעלה של התדר, אתם שותים עוד כוס מים בלי לימון, בסדר? מאוד חשוב הכוס לפני ואחרי, כדי לתת לגוף גם לא להתייבש, ולא לגרום לו לתופעות לוואי של התייבשות, וגם בשביל להגביר את האפקט של התדרים. אז זה מה שצריך לעשות, כוס מים עם חצי לימון, וכוס מים אחרי. האם אפשר להחליף את המיץ לימון בחומץ תפוחים? אז לא. בלימון יש איזשהו מוליך שלא נמצא בחומץ תפוחים, ולכן אנחנו משתמשים דווקא בלימון. עברנו לשאלה הזאת כבר, אבל אני שוב אדגיש כאן. מים עם לימון זה גם מגביר את המוליכות וגם עוזר לניקוי של הגוף, לניקוי של הרעלים מתוך הגוף. כשאנחנו מטפלים בעצמנו, בדרך כלל מחלות שאנחנו סובלים מהם זה בגלל שהגוף מלא ברעלים. אז לימון מנקה ומביא את הגוף למצב מאוזן, מצב נקי, מצב בריא, ועוזר בכלל לחילוף החומרים להרבה מאוד דברים. אז גם קשה לכם, אני אתן לכם טיפ. כשאתם ממלאים את המים ושמים את החצי לימון, אתם יכולים לשים בפנים קצת סודה לשתייה ללא אלומיניום, וזה מוריד את החמיצות, בסדר? או פשוט עם קש, לשים בקש וזה נכנס ישר לגרון ולא עובר את כל הלשון וחלל הפה, זה גם יכול לעזור. ותראו שאחרי כמה ימים שאתם משתמשים במים ולימון, אתם כבר מתרגלים לזה, הגוף מתרגל. אז לא להתייאש ותזכרו שזה בשביל הריפוי שלכם זה שווה. מהו המינון הנכון להפעלת התדרים? האם צריך להפעיל אותם פעם ביום, פעמיים ביום, יותר? אז ככה,
לכל בעיה יש מינון משלה. אם מדובר בבעיות כרוניות, אנחנו מפעילים בדרך כלל פעם עד פעמיים ביום. אם אתם לא בטוחים, אתם מוזמנים להתייעץ עם המשווק שמכר לכם את התדר, או איתנו. אם מדובר בבעיה אקוטית, שעכשיו למשל כואב לי הגב, ואני רוצה לשכך את הכאב, אני אפעיל את התדר של שיכוך כאבי גב, כמה פעמים שאני אצטרך עד שזה יעבוד. לפעמים זה עובד אחרי פעם אחת, לפעמים זה עובד אחרי פעמיים, לפעמים אחרי 3 פעמים, ואני יכולה להפעיל ברצף. מתי הזמן הכי טוב לשמוע את התדרים? אנחנו ממליצים בדרך כלל בבוקר לשתות את המים עם הלימון, להפעיל את התדר, ולפני השינה שאנחנו הולכים לישון. אלא אם כן יש תדר שהוא מעורב, תדר להגברת אנרגיה, תדר להמרצת הפעילות, לערנות, אנחנו לא נפעיל אותו לפני השינה, אלא גג עד 5 בערב, כדי שלא יפריע לנו להיכנס לשינה. רוב התדרים שלנו, הזמן שלהם, של ההפעלה שלהם הוא שעה. יש גם תדרים קצרים יותר, אבל רוב התדרים הם שעה. אם אתם צריכים לעצור רגע באמצע, להיכנס לשירותים או להתקלח או לדבר רגע בטלפון, אז אתם יכולים לעצור ולהמשיך מאיפה שהפסקתם, אבל לא לעשות יותר מדי הפסקות. כי כשהגוף לומד להפעיל את התדר של עצמו מחדש, הוא צריך את העקביות, את ההתמדה ואת הרצף. באיזה ווליום לשים את התדר? יש אוזניות שמעבירות את התדר חזק יותר, בקול יותר, ושומעים את זה גם דרך האוזניות, וזה מפריע. אז אפשר להנמיך עד שאנחנו לא נשמע, אבל לשים רגע את האוזנייה באוזן ולראות אם שומעים צליל. כי הגוף שומע גם צליל חלש, אבל העיקר שהאוזן לא תשמע, כדי שזה לא יפריע לנו, אבל הגוף חייב שיהיה איזשהו צליל, לא להשתיק את האוזניות לגמרי. בסדר? אתם מנמיכים, ועד שאתם לא שומעים את זה בחוץ, אבל כשאתם שמים ככה, שומעים את זה. זה הווליום. טוב, זאת שאלה טכנית. הפעלתי את התדר, הוא פתאום נתקע באמצע. אז יכולות להיות כמה סיבות לתקלה כזאת. תקלה אחת שנגמר לכם המקום בדרייב, במייל, באחסון, פשוט תמחקו דברים. תקלה אחרת זה שאין לכם קליטה, ואז פשוט אתם צריכים להגדיר במייל שם בדרייב, להפעיל את התדר במצב אופליין, שגם כשאין אינטרנט אפשר לשמוע אותו. אם הבעיה ממשיכה לכם, אתם יכולים לפנות אלינו. גם על השאלה הזאת כבר דיברנו. אחרי טיפול בתדרים, לשתות מים. בסדר? זה כל מה שצריך לעשות. לשתות מים ולחייך ולהגיד, אני בתהליך של ריפוי, אני מבריא, אני מבריאה, אני בריא, אני בריאה. אני מאוזנת, אני משוחררת, להגיד מילים טובות. כי גם המילים שלנו הם תדר, וגם המחשבות שלנו הם תדר. כשאנחנו מתנהלים בתדר מאוזן, בתדר חיובי, בתדר שמח, הגוף מקבל כוח להיות בריא. כשאנחנו מגיעים חלילה לרופא, והוא אומר לנו את ההבחנה שלנו, אנחנו נכנסים לייאוש. וההפך מייאוש זה לתת תקווה לגוף. להגיד לו, אתה קיבלת את הניסיון הזה, את המחלה הזאת, כדי לעשות תהליכים טובים בחיים שלך. כדי להיות בן אדם טוב יותר, בריא יותר, בשביל לעזור אחר כך לאנשים אחרים, תגידו לעצמכם דברים טובים, ותראו שהתדר הטוב הזה, החיובי הזה, מושך לכם עוד ריפוי. אז כן. הרבה מאוד אנשים שהצליחו להגיע לריפוי ולשינוי בזכות רפואת התדרים מאוד רוצים להתחיל לעזור לאנשים אחרים ולגרום לאנשים אחרים להרגיש טוב יותר ולהבריא. במשך ככה תקופה מאוד ארוכה אנשים באמת המליצו והודנו להם מאוד. אבל הגיע איזשהו שלב שראינו שזה הולך ומתפתח ויותר ויותר אנשים ממליצים. והחלטנו לעשות עוד יותר טוב ולתגמל את האנשים האלה שממליצים עלינו בתגמול יפה, בתגמול כספי, והקמנו תוכנית של שיווק שותפים. והתוכנית הזאת בעצם, פשוט אנחנו לוקחים אנשים שנהנו מהתדרים, שנהנים מהתדרים, והם בעצם מתווכים לנו אנשים שרוצים גם לרכוש תדרים. אז זאת אומרת, זו תוכנית שיווק שהיא גם כוללת בתוכה שליחות, לא רק פרנסה. בן אדם בא ורוצה להיכנס לעולם הטיפול, והוא לא מטפל. זאת אומרת, אין לו את ההכשרה להיות מטפל או לעזור לאנשים בצורה כזאת, אבל הוא יכול לתווך בינינו לבין הבן אדם שחולה, שצריך עזרה, גם לקבל על זה תגמול יפה, וגם לעזור לו להרגיש טוב. זאת אומרת, הוא היה חלק מהריפוי שלו. זאת שליחות מאוד מאוד גדולה, וזה מדהים. אז כן, יש לנו תוכנית שיווק שותפים, גם עליה אנחנו נדבר בהמשך. מי שרוצה להצטרף אלינו, מי שכבר ניסה את התדרים, מי שרוצה גם לשלב פרנסה עם שליחות, יש לנו תוכנית כזאת שהיא מדהימה. היא מאוד מאוד מתגמלת ומלאת חוויות. אתם תראו את הפרק מבוא הזה בכל מקום אפשרי, אם זה ביוטיוב או בטיק טוק, או אפילו אצל המשווקים שלנו.
אתם תחשפו לפרק הזה ותיכנסו לקישור שמצורף אליו, ותוכלו להתחיל ליהנות מריפוי עצמי, להתחיל לטפל בעצמכם ולפנות אלינו ולהגיע לאיזון ולחיים בריאים יותר, לאיכות חיים, לרוגע ולשלווה ולבריאות מושלמת בעזרת השם. מחכים לכם. אז הגענו לסיומו של הפרק הראשון, פרק המבוא, שבו ערכנו הכרה עם עולם התדרים הסקלריים, על אופן השימוש, למה הם משמשים ואיך בדיוק הם פועלים. בפרקים הבאים אנחנו נקדיש לכל מחלה, לכל בעיה פיזית או רגשית, פרק משלה, שבו אנחנו נדבר על הגורמים למחלה, הפיזיים והרגשיים, על איך התדרים בעצם עוזרים לגוף לחולל את הריפוי מבפנים לאותה מחלה. אז איפה שלא נחשפתם לפרק הזה, תדעו שיש המשך. תוכלו לפנות אלינו או למשווקים שלנו, להזמין את התדרים ולהתחיל לטפל בעצמכם בבית, בזמן שלכם, בקצב שלכם, ולהגיע לבריאות מושלמת. מחכים לכם.